לא יאומן. לא יאומן כי יש סופר, אה? גול נפש מה שהם עושים, נכון? ושרמוד הבן הרגליים שם לי אותו. תגיד לי, אתה נורמלי? סליחה. חוצפה. לא יאומן. שוט. זה לא יאומן. הם הלכו, הם הפגינו, מותר להם להפגין, והמשטרה מפציצה אותם בגז מדמיע. זה פשוט לא יאומן, עליי זרקו פה. פשוט מאוד לא יאומן. פשוט מדהים. לחמם את האווירה נטו. נטו לחמם את האווירה. תקשיב, הייתי בהרבה הפגנות כזאת ברוטלית של משטרה, לא ראיתי. ממש לא ראיתי. פשוט איזה ברוטליות של המשפחה, של המשטרה. פשוט מאוד ברוטליות.